לרחוב הרצל, הרחוב הכי דרום תל אביבי שיש, הגיעו כמה פנינים שהרגע נפרקו מהארגז, ובאנו לראות את הפנינים האלה. אופנועי נורטון הגיעו לישראל. ממש הרגע פרקו אותם מהארגזים, ואנחנו הראשונים שבאים להסתכל על אופנועי נורטון. אנחנו במוטו 24, היבואנים של FB מונדיאל. וממש ממש הרגע הגיעו כמה דגמים של נורטון לראשונה בישראל. קודם כל נספר שנורטון היא חברה בריטית שעושה בשנים האחרונות קאמבק, אבל לא סתם קאמבק, מדובר בחברה שמייצרת אופנועים שהם אמנם אופנועי רטרו, אבל הם לחלוטין אופנועי בוטיק עם מכלולים ברמה הגבוהה ביותר שיש. על נורטון תוכלו לקרוא יותר באתר. אנחנו נספר כרגע מה הגיע לישראל. אז כרגע הגיעו לישראל שניים, יותר נכון שלושה דגמים. אחד זה הקומנדו בשתי הגרסאות שלו, והשני זה הדומינטור, ועכשיו אנחנו קצת נרחיב עליהם את הדיבור. אז קודם כל הקומנדו, צמד הקומנדו האלה, פלטפורמה זהה לחלוטין של מנוע טווין מקבילי, קירור אוויר, 961 סמ"ק, 80 כוחות סוס, 90 ניוטון מטר, שזה בסביבות ה-9 כגם, טיפה יותר מ-9 כגם. מנוע שהוא לכאורה מאוד מיושן, אבל הוא בנוי בטכנולוגיה עכשווית לחלוטין. למרות מראה הרטרו, אל תתבלבלו, זה מנוע מודרני לחלוטין. קירור אוויר עם מערכת קירור שמן נוספת, כל מיני דברים כמו קלאץ' הידראולי, אוקיי, של ברמבו, קלאץ' הידראולי של ברמבו, עוד כל מיני מכלולים שנדבר עליהם עכשיו. העיצוב זה מה שעושה את הכלים האלה למה שהם. אז מה יש פה? ה-961, הקומנדו 961 ספורט, הוא בסגנון יותר סקרמבלרי, עם כידון שטוח. שני הכלים האלה מגיעים עם דואל סיט, זאת אומרת עם מושב כפול, אבל עם כיסוי למושב האחורי, כמו שאפשר לראות פה, כדי שיראה כמו סינגל סיט. מה שמעניין בכלים האלה, רגע, קודם כל ה-961 קאפר רייסר מגיע עם קליפונים, ועם מראה צביעה שונה, ומראה יותר בסגנון הקאפר רייסר, למרות ששני הכלים שוב יושבים על פלטפורמה זהה. חוץ מהמנוע, מה עוד יש פה? מכלולי קצה. קודם כל אפשר לראות קרבון בכל מיני מקומות, כמו למשל כנף קדמית. בולמים קדמיים של אולינס, סופר איכותיים, גלגלי שפיצים עם צמיגי דנלופ קואליפייר עליהם, בלמים רדיאליים של ברמבו מסדרת M50, קליפרים עם דיסקים 320 מילימטר צפים. זאת אומרת, למרות מראה הרטרו, הכלים האלה הם סופר סופר איכותיים, עם מכלולים מאוד איכותיים. בולמים אחוריים של אולינס, בקומנדו 961 יש צמד בולמים אחוריים של אולינס, מתכווננים באופן מלא, זה לא זול הדבר הזה. שוב, חישוקי שפיצים מאחורה, בואו נראה את הלוח שעונים. אנחנו לא יכולים להניע, הכלים האלה הרגע נפתחו מהאריזה. אנחנו אפילו לא יודעים אם יש בהם שמן, בטח שדלק אין בהם, עוד לא פתחו פה סוויץ', זאת אומרת, הכלים האלה חדשים לגמרי, אפילו מראות עוד לא התקינו. איך שהוציאו אותם מהארגז, ישר באנו לראות אותם. כמה דברים מעניינים, האופנועים האלה הם לחלוטין בסגנון בריטי, זאת אומרת שהקלאץ' פה נמצא מצד שמאל, זה הקלאץ', פה בפנים נמצא הקלאץ', לעומת זאת השרשרת בגלגלי השיניים, העיני הסופי, נמצאים מצד ימין. הדיסק האחורי נמצא מצד שמאל, יש פה צמד אקזוזים יפים, שאני מאמין שרוב הרוכשים החליפו אותם, אבל שוב, הדבר החשוב ביותר באופנועים האלה זה העיצוב והצביעות, שזו הצביעה של הקאפר רייסר, צביעה בכסף עם הפסי שחור ואדום היפהפיים האלה, גם כאן קצת קרבון וכולי, וכמובן מכלולים איכותיים. פה בקומנדו קאפר רייסר יש עוד מכלולים קצת יותר איכותיים, כמו למשל גם משאבת בלם רדיאלית של ברמבו, וגם הקלאץ' הוא קלאץ' בטיפול רדיאלי גם הוא של ברמבו, לעומת משאבות קצת יותר קונבנציונליות בספורט. כאן יש גם משקף קדמי שגם הוא עשוי מקרבון, שוב, אופנועים מאוד מאוד מושקעים. המחירים
139 אלף שקלים לקומנדו 961 ספורט ו 145 אלף שקלים לקומנדו 961 קאפי רייסר. שוב, הרבה מאוד כסף, אבל ברור לחלוטין לאן הולך הכסף עם מכלולים סופר איכותיים. הדגם השלישי הוא זה, הוא הדומינטור. המנוע פה זה מנוע 961 סמ"ק, 80 כוח סוס, קצת יותר מ-9 קגם. השלדה פה שונה, זו לא אותה שלדה של צמד הקומנדו, זו שלדה יהודית לדגם. האופנוע הזה מגיע בגרסת קאפי רייסר, והוא מגיע בצביעה אחת בלבד, ה-4K הזה, היפהפה, עם הפס השחור של נורטון, והמון המון המון קרבון. מה זה אומר קרבון? סינגל סיט מאחורה, כולו מקרבון, עם מושב, ממש מושב מרוצים, נורטון מוטבע פה, כנף אחורית מקרבון, אוקיי? כנף קדמית מקרבון, זאת אומרת, הכל, אין פה פלסטיקה. יש פה או מתכות או קרבון. זה דבר אחד. מה עוד יש פה? שוב, מכלולי קצה, כמו בולם אחורי של אולינס, מסדרת TTX. זאת אומרת, זה הלכה למעשה, זה בולם מרוצים. זה לא בולם של הבזול, זה בולם סופר יקר וסופר איכותי. אוקיי, אולינס TTX, באופנוע רטרו. מקדימה, בולמים של אולינס, מסדרת NIX, שוב, מאוד יקר, מאוד איכותי. בלמים של ברמבו, סדרת M50, הקליפרים, עם דיסקים בקוטר 320 מילימטר, עם חישוקי שפיצים, עם צמיגי דנלופ קווליפייר, ספורטיביים. האופנוע הזה מושקע מאוד, ושוב, כמו הדגמים הקודמים, כמו צמד הקומנדו, עם גם הדומינטור, עיקר העניין בו זה העיצוב. בואו נראה את הלוח שעונים, גם כאן, משאבה רדיאלית של ברמבו, גם משאבת הקלאץ' עם משאבה רדיאלית של ברמבו, לוח שעונים. שוב, אנחנו לא יכולים להניע, אנחנו לא יכולים אפילו לפתוח סוויץ', אין פה מרות, אין פה כלום, הכלים האלה הרגע יצאו מהארגז. פשוט אופנועים יפהפיים, אופנועים רטרו מודרניים יפהפיים, ואם שאלתם לגבי המחיר, אז היות והאופנוע הזה מושקע יותר, אז המחיר שלו, תחזיקו טוב, שבו על הכיסא, לא להיבהל, הנורטון דומינטור עולה 179 אלף שקלים. אז נורטון בישראל, זה בהחלט סיבה למסיבה שנורטון מגיעים לישראל. עוד מותג, עוד אפשר לקרוא לזה נזם זהב באף חזיר. האופנועים של נורטון על הכבישים של ישראל, זה קצת נזם זהב באף חזיר, בטח כשאנחנו נמצאים בדרום תל אביב. אופנועים יפהפיים, אופנועים שעל פניו נראים מאוד מושקעים ומאוד איכותיים. אנחנו כבר מחכים לרכוב עליהם ולהרגיש את מכלול התחושות הכל כך מיוחד. ומכאן, מדרום תל אביב, מרחוב הרצל, אנחנו נגיד לכם ביי עד שנעשה רכיבת מבחן על הנורטון. נורטון בישראל, סיבה למסיבה. ביי.